שלום, אני רוצה להדגים דוגמה פשוטה של ונטורי, כן, וזרימת מים בתוך הוונטורי עצמו, כדי לבדוק פרופיל מהירויות שמתרחש בתוך צינור ונטורי. אוקיי, אני לשם כך משתמש באנליזות תוכנת flow בתוך SolidWorks. כמו שאתם רואים, יש פה Manager Tree, מאוד דומה לאותו Manager Tree שבסולידוורקס. אני מגדיר על המכסה תנאי כניסה, ספיקה מסה שנכנסת, אני מגדיר על מכסה יציאה לחץ סביבתי, ואחרי זה מריץ אנליזה, לוחץ על run. אני לא רוצה להדגים הרצה עצמה, זה לא מעניין ולוקח טיפה זמן. אני רוצה להדגים את התוצאות. אז מה שמתקבל בסוף זה פרופיל מהירות הבא. אנחנו נסתכל גם מהצד. רואים שהפרופיל מהירות הוא סימטרי לחלוטין, מתייחס גם לזה שצינור צילינדרי, מתפלג בצורת רדיאלית. אם נסתכל מפה, וגם אם אנחנו נסובב, נראה את זה מהצד השני. עכשיו, במקום פרופיל מהירויות אני רוצה לדעת פילוג לחצים. לחיצה על סקאלה, ויש לי פילוג לחצים. כמו שאנחנו מצפים בדיוק בוונטורי, יש מפה לחצים, ואחר כך הלחץ של הסביבה הוא דומיננטי בצינור, כי אנחנו מאוד קרובים אליו. כדי לעשות אנליזה הזאת לא חייבים להשתמש במודול מלא. אני אנתק אותו. אפשר לעשות את זה אפילו במודול של Flow Express. פשוט הצגת התוצאות וגם מבחר חומרים שם מאוד מוגבל. אפשר להכניס רק מים ואוויר, וכמו שאתם רואים גם תצוגה היא רק צינורות ורק כדורים. אני אעצור אותו, כדורים נראה לי יותר יפים. אבל אם יש לנו רק כניסה אחת ויציאה אחת, ואנחנו מדברים על צינור שזורם בו מים או אוויר, אני חושב שגם flow הוא מספיק טוב כדי לקבל איזושהי הערכה של מהירות. אוקיי, עד לכאן. תודה. ביי.